אהלן, אני מידן, מנכ"ל יבלה. אם אתם מזהים אותי, אתם כנראה אנשים קוראים. הופעתי על השער של יהודון, יחד עם עוד 100 האנשים הצעירים והמשפיעים שיצאו מיהוד. מה זה בעצם יבלה? יבלה הוא רעיון, אבל הוא לא סתם רעיון, הוא רעיון מעולה. כמו האינטרנט, כמו האייפון, כמו האינטרנט באייפון, גם יבלה כאן כדי להישאר. היום אין סבלנות לכלום, הכל מהר, כאן ועכשיו. מאז המצאת המיקרוגל, אנשים לא מוכנים לחכות לפיתה שתתחמם יותר מדקה. ההורים שלנו חיכו לפיתה בין 10 ל-15 דקות, שזה הבדל של יותר מ1000%. והילדים שלנו לא יחכו לפיתה יותר מ10 שניות. טק, טק, פיתה. טק, פיתה, פיתה. מדהים. הכי חשוב שתחלמו. אני כאן כדי לייצג אנשים שחלמו בגדול. כמו סטיב ג'ובס, בן אדם ענק, שחלם בענק והגשים בענק. ועכשיו הוא נהנה מהפירות. תעקבו אחריי ותגלו גם אתם את הסוד להצלחה. איך מייצרים אימפריה מאפס. השמיים הם הגבול אם אתם חושבים בקטן. אני איש בלי גבולות. אני מידן, מנכ"ל יבלה. הצטרפו אליי וגלו גם אתם את המפתח להצלחה. נו? זה מעולה. לא, ממש עוד כמה טייקים וזה יהיה מעולה מאוד. יש עוד. תעקבי בפייסבוק. לא, הפייסבוק אצלי זה רק משפחה וחברים. יש את זה גם ביוטיוב. אחלה. היי, אתה מידן? זיהית אותי מהווידאו? וידאו? לא, אני באתי לרעיון. אני איציק. לאיזה משרה? מתכנת. איציק. איציק, איציק. איציק, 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 איציק. איציק, כן. בוא, תסגרי לי את הפינה של הכרטיסי ביקור. בטח. היה אפשר לקבל בבקשה עתים? חודש אחרי הגיוס הראשון, אנחנו עפים מפה. היי, הגעתי לבית דפוס קורונה. כן, רציתי רק לשאול לגבי הכרטיסי ביקור. אתם עושים את זה ביחידות של 1,000, 2,000? איציק, אני צריך שתחתום על חוזה סודיות. אתה יודע איך זה סטארט-אפ. אפילו על המשפחה שלך אתה לא יכול לסמוך. בטח, אני הצפנה קוונטית. מה? הצפנה קוונטית. אני בונקר, אני לא מגלה כלום. הצפנה קוונטית. אני שמעתי על מנה קוונטית, שזה משהו אחר. קח את הזמן. ממש מלמעלה, לך עד למטה. אני מאמין שצריך לקרוא כל דבר שחותמים עליו. ככה אני עובד. סליחה, יש לי טלפון. כן, איה. יש פשוט המון דברים שאנחנו חייבים לעשות. אני עם האיש של הכרטיסי ביקור על הקו. אני יודע, אני בדיוק מדבר איתך. מצחיקה. תמסרי לו דש. לא. מה זאת אומרת איזה גודל הכרטיסי ביקור? למה אתם עושים כרטיסי ביקור עלי 3? ותבואי אליי אחר כך כדי שנסיים לדבר על מה שדיברנו בטלפון. טוב, איציק, ספר לי משהו על עצמך. אני מתכנת ג'אווה. אני יודע, שירתת בממר"ם, עבדת בווייז, כל הכבוד. ספר לי משהו שאני לא יודע. אני אלרגי ללקטוז. אתה בזוגיות? רצית משהו? אני בין לבין. איילת, תכיני בבקשה לי קפה עם מעט חלב, ולאיציק פה תכיני בלי חלב בכלל. שלא תדע על הנודים. בטח. טוב, איציק, אתה מאוד מאוד מוצא חן בעיניי, ואני הייתי מאוד שמח לצרף אותך לצוות שלנו כאן של יבלה.
על האחוזים אנחנו נדבר אחר כך, אני פשוט מלא דברים על הראש, אבל אני הייתי מאוד שמח שתגיע ב9:30 להשקה. היום אין סבלנות לכלום. כאן ועכשיו. מאז המצאת המיקרוגל, אנשים לא מוכנים לחכות פיתה שתחמם יותר מדקה. ההורים שלנו חיכו לפיתה 10 אלה 40 שניות שלא תקבל יותר בחזרה בחיים. אוקיי. כולם פה? אפשר להתחיל? סליחה, אבנר אמר שיש לי את המקום עד 20 כי יש לנו פה פשוט השקה. מזל טוב חמוד. תודה. איפה כולם? מתי הם מגיעים? כל מי שחשוב פה. קדימה, להרים כוסות. למעלה שנראה את הטירוף, יאבלה! וואו! היום אני לא בכובע של בוס. היום אני בכובע של אבא, שיולד את הילד שלו. ולילד הזה יש ראש ענק שקורע אותי מהתרגשות. אוקיי, אנחנו נעבוד מכאן. דיברתי עם אבנר והוא נתן לי קלירנס, ויש לנו את ההאב הזה שעה בשבוע. שעה? בשבוע, כן. גם ביל גייטס התחיל מהמרתף של אמא שלו. אני לא חושב שזה נכון. הרבה דברים טובים התחילו מכאן, למשל קלאודר, ששווה היום מעל $100 מיליון, ואגב, גם הייתה רעיון שלי. קלאודר זה לא של יובל אבידור? אם מישהו גונב לך את האוטו, זה אומר שהוא שייך לו? אם הוא גנב אותו, אז למה אתה לא תובע אותו? כי אנחנו נעשה משהו יותר טוב. אני אקנה אותו, ואני אסגור לו את החברה. לידוס אחד ואתה מפרק לו את השרת. שקלאודר תיסגר! הכל בסדר. אכפת לך לחתום לי על הסכם סודיות?